שלום, סבתא. שלום דרום. מה נשמע? מעולה. מעולה. סבתא, מה את חושבת על הומואים ולסביות? אומניות, אין מה לעשות, חשב מדינה אומניות, הוא אומני. הוא מגולם להם ילדים. אחת 35 שנה בארון. עכשיו יצא מן הארון, קנה לשני ילדים. הארון בבית, אני יודעת את הארון. הארון הוא לא מגלה. הוא שקט. עכשיו נמאס לי להיות שקט, יצא מן הארון. כמה, מה לעשות, כמה הוא יסגר עצמו. סגר עצמו. כן, את צודקת. אבל עכשיו כמה הוא יסגר. עד יום הוא סגר עצמו, יצא מן הכביש. אין אבא, הוא נדהום. אבל ככה, אחר כך יצא לגמרי. הוא לא רוצה כבר בארון בכלל, יצא לרחוב. ואז הוא כבר לא משתמש בארון? לא משתמש בארון, זרק על הארון לא רוצה. לא, ארון זה סתם הם אומרים בארון. אבל זה לא נכון. סתם הוא לא רוצה להגיד שהוא הומה. אבל עכשיו אמר שהוא הומה. עכשיו נמאס לי, הוא יצא. הוא קנה לשני ילדים. לא בארצות הברית. אבל מה לעשות כאן? מספיק לשני ילדים יש. גם זה גיל שעבר, הוא הומה. מי? גיל, מה שמבשל. איזה עוד הומואים את מכירה או לסביות? יש הרבה. מה יש יותר, בנים או בנות? בנות גם כן, גם واحدة עם השנייה, ואחר כך ייקח להם בחור, יעשה להם ילדים, ויהיה להם כל אחד זה אימא אחרת, זה אימא. אבל הם לא עושים ככה. כמה הומואים יש, אלפים. באמת? אלפים, אבל עכשיו הם לא מתביישים. כמה הם יכולים להתבייש? ואיך המשפחה מקבלת את זה? תשמע, כולם מקבלים. אין מקבלים את זה. מה אתה רוצה? התרגלו. כל הזמן בשקט? כמה אתה יכול? שנה, שנתיים, אבל ילדים 40 שנה, כבר חצי חיים. אנשים חצי חיים. כן. ממש יפים, הומנים. ממש יפים, עוד מדברים, והגיע. מולכים ככה. מולכים, הולכים התרגס להם. אבל הם יפים בהומנים, הם מאוד יפים, כולם. אבל לא אחד לא רע. כולם עם גובה ועם... גם הבנות? הבנות גם הבנות. יש לך מסר להעביר להם? ימשיכו על חיים, יעשו חיים, ויתאו לו מעורת בשביל יעשו ילדים. ויש לו ילד, ועדה יש לו ילד, למה לא? אנשים טובים לא צריך להתעסק איתם. כל אחד לפי הצורך שלו. לא צריך להתלקם בו. هم לא עשו לאף אחד רע, מה אכפת לאנשים? هم לא עשו לחיות ככה, שיחיות. למה בריאים לאף אחד? אנחנו בריאו להם במעדן, שמו פססה, למה ככה? هم לא עשו מפעלו להם עולם בלבד וחברים, למה הם רצו לבריאה לו? זה לא יפה. למה בריאים לך? אל תבריאה לו. אבל אתה יודע, יש אנשים מטורפים, יבואו יעשו דווקא. אבל מה ירוויחו? שום דבר לא מרוויחו. אז יפעלו להם תהלוכה. מה, מצעד? מצעד היה, מצעד של ההומנים. מצעד הגאווה? כן. איפה? בירושלים. ומה הם עושים שם? שמה סועדים. הולכים ובאים. הומן עם הומן. הומנית עם הומנית. אין מה לעשות. נולדו ככה. מה הם יעשו? קראו זה נולדו ככה. אפילו שמדברים ברדיו וזה, אמרו מה אתם לעשות? זה נולדו ככה, ממשיכים מהחיים ככה. הבנתי. טוב, מה לעשות? צודקת בהחלט. אין ברירה. תודה סבתא לי. ביי דרום. לא, אני רעפה. ביי.